We have three speakers today, and the first is Ingmar Gurbaninsrath. She has finished and handed in her dissertation at the University of Bar-Ilan on Sefer Malachim v'Rabbi Yehuda HaChassid, Madura Madaid v'Iyun b'Mesoret Hasod shel Reshit Aktiva HaEzoterit shel Chassidei Ashkenaz. She's also an article coming out, I'm not going to break my tongue trying to read the Hebrew, working on Elazar forms. So we're actually bringing the different people in Chassidei Ashkenaz together. And we're very much looking forward to your lecture, Ingmar. קודם כל, באמת זה כבוד גדול וזכות גדולה לדבר פה בפני רשימת הביוגרפיה שלי, שהם כולם בשר ודם, כאן, זה קול, זה גוף. ובאמת תודה רבה על הזכות לכל המארגנים של הכנס, מופלא, נהדר, חלום שמתגשם. ועוד יותר זכות גדולה בשבילי זה לדבר על הבת הבכורה שלי, בפני אנשים קרובים לי ומוריי באותו מושב דוקטור שרה אופנברג ופרופסור דניאל אברהמס, שהוא מורי ורבי משנת 2008 כשרגלי רק דרכה באוניברסיטת בר אילן לתואר השני. אז ככה, בהרצאה הזו אציג ממצאים בולטים מעבודת דוקטורט שלי שבה הוצאתי לאור מהדורה מדעית השוואתית לספר מלאכים המיוחס לרבי יהודה חסיד על פי ארבעה כתבי יד. בחלקה הראשון של ההרצאה, אתאר את אופן המחקר בכתבי היד של ספר מלאכים, את הבעיות הכרוכות בו, את שיטת המחקר שנקטתי בעקבות כך ואת מסקנותיי ביחס לנוסחיו ולמחבריו. בחלקה השני של ההרצאה, אציג כמה דוגמאות להתגלגלותם של רעיונות בתוך חוג רבי יהודה חסיד, העולות בתוך השוואת המסורות המופיעות בספר מלאכים ובחיבורים אחרים המיוחסים לרבי יהודה ולתלמידו רבי אלעזר מבורוס. אם כן, ספר מלאכים הוא מהחיבורים הראשונים בתורת הסוד שנכתבו באירופה, מקורו של החיבור בבית מדרשם של חוג משפחת קלונימוס וחוגו של רבי יהודה חסיד, וכתיבתו משוערת לשנת 1200 לערך. עד המחקר הנוכחי היה יוסף דן החוקר היחיד שעסק באופן מעמיק בספר מלאכים. במחקרו הזכיר דן, רגע, שזה, זה מצגת זזה, זה היום הרביעי של הכנס, צריכי ככה אפקטים. יש כאן הרבה אפקטים, ככה. אז הוא הזכיר שמונה מקורות שמהם אנו יודעים על פרטים על החיבור, אולם רק חמישה מתוכם היו בידו. כתב יד, אוקספורד 1567, בשנת 1639, בחלקו הראשון של כתב היד, דפים 31-39. ואני אכנה את זה אוקספורד העתקה א', נוסח נוסף אחר קצר יותר באותו כתב יד של אוקספורד בדפים 233-235, אותו אני אכנה אוקספורד העתקה ב'. שני, כתב היד הזה בעצם יש לו העתקה באוקספורד 1566, אז שני המסכים האלה נמצאים גם באוקספורד 1566, וכתב יד נוסף זה כתב יד ירושלים, שהוא למעשה שלוש מחברות קטנות שקיבל דן מגרשם שלום, ובהם קטעים שהועתקו מנוסח של ספר מלאכים שהיה בידי משה דן. אז בעצם אנחנו רואים שיש בסך הכל שלושה כתבי יד. עכשיו, 1566 הוא העתקה, אז לא התייחסו, זאת אומרת הוא לא נכתבו נוסחים. לכתב יד ירושלים, יוסף דן התייחס אך ורק בהערה ולא בעצם דן בו. את העתקה ב' של אוקספורד 1567, יוסף דן חשב שהוא, אגב, פרופסור יוסף דן היה מלכתחילה אמור להיות ראש המושב הזה והייתי אמורה לדבר, את הדברים כתבתי כשאני אמורה לדבר בפניו, אוקיי? אבל לצערנו הוא לא הגיע. אז את העתקה ב' הוא חשב בטעות מעתיק כי תחילת הנוסח דומה להעתקה א', אבל אז הם משתנים ופתאום הוא הפסיק. אז פרופסור דן חשב שפשוט המעתיק חשב שזאת חזרה והוא הפסיק להעתיק אותה. ובעצם המחקר של דן הוא מתמקד אך ורק באוקספורד העתקה א', שנמצא בתחילת כתב יד. טוב, אז ככה, בואו נראה. יש כאן עוד אפקטים.
בנוגע ליחוסו של החיבור המחבר, בכל המקורות בהם מופיע או נזכר ספר מלאכים בכתבי היד, ברשימות חיבורים שלו ובקטלוגים, הוא מיוחס לרבי אלעזר מליבורץ, שהוא כידוע תלמידו של רבי יהודה חסיד, וגם הכותב המרכזי של תורת הסוד של חוג משפחת קלוליבוס. ייחוס זה התקבל עד מחקרו של דן בכתבי היד, של אוקספורד בשנות ה-60, עד מחקרו של יוסף דן בכתבי היד של אוקספורד בשנות ה-60 של המאה שעברה, שאז ערער החוקר על ייחוס חיצוני זה, ובסוף שנות ה-90 הציג רשימת ראיות המוכיחות לדידו כי ספר מלאכים הוא חלק מקובץ חיבורים שהוא ספר הכבוד האבוי לרבי יהודה החסיד. יש לציין יחד עם זאת שיחד עם ההכרעה של דן הוא ביטא ספקות מסוימים בעניין, אך השאיר לטוענים אחרת את אחריות ההוכחה. בתוך כך, ביולי 1996, מסר יהודי בשם דוד שונק כתב יד הנמצא ברשותו לספרייה הלאומית בירושלים לצורך צילומו ותיעודו בארכיון הלאומי. כתב יד זה הוא כתב יד וינה 236 מהמאה ה-16 שנזכר בקטלוג שוורץ לכתבי היד שהיו בספריית וינה משנת 1931, אולם עקבותיו של כתב יד עבדו מאז. כמה שנים אחר כך מצא פרופסור דניאל אברהמס את אותו כתב יד שונק ומסרו לידי לצורך המחקר. כתב יד וינה 236 מחזיק את הנוסח הקדום ביותר שבידינו לספר מלאכים וכן הארוך ביותר, 45 דפים כפולים, וכשקיבלתי אותו לידי שמחתי שמחה גדולה כשדימיתי במחשבתי להדהים את עולם המחקר עם הנוסח המקורי של ספר מלאכים. את הדרך ההתפקחות מחלומי, אציג כאן לפניכם על ידי הצגת הדילמות בין נתקלתי במחקר זה, שיש בין ללמדנו לעתיד המחקר בכתבי היד ובחיבורים בכלל, ועשה זאת על ידי פירוט אופן ההתמודדות שלי עם טענותיו של דן במחקר שלו. רק אבהיר כי אין מטרת הדברים להתמקד בצדקת התזה שלי על פני זו של דן, וזאת בעיקר מכיוון שלזכותי עמד יתרון, שלא היה בידי דן, והוא כתב יד וינה 236. אולם יש בתהליך זה להאיר את הבעיות התמונות בהעדפת הנחות מסוימות שאינן מבוססות היטב, אולם יש להן השלכות על מחקרים אחרים. ולבסוף גם אציע דרך להתמודד עם סוגיות אלה. ובכן, השלב הראשון של עבודתי היה הקלטתם של ארבע הגרסאות של ספר מלאכים, וכאן אציין כי כבר בתחילת המחקר מצאנו במקרה פרופסור אברהמס ואני במבוך הקטלוג, הספרי הלאומית, כתב יד שלא היה ידוע למחקר כלל, והוא כתב יד ורשה 756, שהעתקתו מוערכת למאה ה-19. כתב יד זה הוא היה לאחרונה לרשת בצילום צבעוני, על ידי מכון ליהדות בוורשה, ובזכות זו נמצא כי הוא חלקו הראשון של כתב יד ירושלים, כלומר אותן מחברות שהיו באוסף שלו. אם כן, ברשותי עמדו חמישה מקורות. וינה 236, אוקספורד העתקה א', אוקספורד העתקה ב', כתב יד ירושלים וכתב יד ורשה. את כולם הצבתי בטבלה לצורך השוואה מילולית מדויקת, וכך יכולתי לעקוב אחר כל שינוי או הערה בטקסט. השוואה חשובה נוספת שיש לעמוד עליה במחקר כתבי היד היא בין הקבצים שבתוכם נמצא החיבור, כתב יד וינה 236 וכתב יד אוקספורד, שהם בעצם הקבצים המרכזיים. אנו רואים כי כתב יד וינה 236 מחזיק את אותם חיבורים כמעט שיש בכתב יד אוקספורד, ומאת שלושת החיבורים הראשונים, שזה החיבור עלום השם, ספר מלאכים העתקה א' וספר הכבוד, שהם לא נמצאים בקובץ וינה, שבעצם ספר מלאכים א' זה אותו נוסח שיוסף דן בעצם הוא היה במרכז המחקר שלו. בבדיקה כללית של הקבצים מצאתי כי כל החיבורים המקבילים בכתבי היד הללו הינם זהים בנוסחיהם, למעט שינויים קלים מאוד. ספר מלאכים ב', העתקה ב', הוא קצר מזה שנמצא בכתב יד וינה, וספר הקולות הוא קצר גם כן. וכעת נבוא ולהתמודד עם כמה מהראיות שהציג דן לכך שיש לראות בספר מלאכים חלק מספר הכבוד לרבי יהודה חסיד. אז יוסף דן טען כי כל החיבורים העיוניים של רבי אלעזר שבידינו מאופיינים בסדר ובשיטתיות, ובכולם חלוקה לפסקאות הסובבות סביב נושא אחד. ואילו כתב יד אוקספורד, ובכלל זה ספר מלאכים, כתוב כמעט כולו פסקה אחת. הוא כתוב צפוף, ללא חלוקה לפסקאות, ללא כותרות, פרט לכותרות החיבורים, ונראה כאילו הדברים נכתבו בנשימה אחת, גם כשברור שיש בו דיונים שונים. אמנם, דבריו של דן נכונים לגבי כתב יד אוקספורד, אבל יש לשים לב כי באופן זה של הכתיבה הרצופה כתובים גם החיבורים המובהקים של רבי אלעזר,
גם אותם חיבורים שברור שהם שייכים לרבי אליעזר, כתובים גם כן ברצף, בלי נקודות ובלי פסקאות. ולעומת זאת, המחזיק את כתב יד בינה, מבחין כי ישנה נקודה בסוף כל דיון, ואחריה השיר המעתיק רווח שיוצר הבחנה בין עניין לעניין, כלומר פסקאות. אוקיי? ולצורך השוואה, ראו למשל את סימון הפסקאות בכתב יד אוסטרליה, המחזיק בקובץ החיבורים סודר עזרא לרבי אליעזר מוורץ, שגם הוא נעשה על ידי רווח, וכאן עם שתי נקודות. כמו כן, בכתב יד וינה פעמים רבות מודגשות מילים בתחילת משפט, שהן מציינות את תחילתם של פרקים או יחידות מסוימות, כאשר באותם מקומות, בחיבורים המקבילים לבכתב יד אוקספורד, אין הדבר בא לידי ביטוי כלל. אוקיי, הבאתי כאן להראות איך בעצם התחלת פסקה או איזושהי יחידה בכתב יד וינה, היא כתובה ברצף, בלי סימן בכתב יד אוקספורד, בחיבור מקביל, ואותו דבר גם למטה, כן? רואים את זה באופן ברור, ורואים את זה הרבה פעמים, זה חוזר על עצמו בכתבי היד לנו. ראיה נוספת, במחקרו של דני, שרבי אליעזר מוורץ נהג להמעיט בכתיבת סיפורים בחיבוריו, ולרוב נמצא כי כאשר העתיק לחיבוריו קטעים ממקור אחר, הוא ישמיט מהם את הסיפור, וישאיר את עיקר הדיון התיאולוגי או המוסרי. לעומת זאת, החיבורים בקובץ אוקספורד קדושים בסיפורים, מה שמאפיין את סגנון כתיבתו של רבי יהודה חסיד, כפי שאנו מכירים מספר חסידים. כן, יש כאן גם תמונות. וצור חפי, וזה באמת צריך להעיר את הקהל, להעיר את הקהל. בנקודה זו אני רוצה להתייחס לבעיה משמעותית שיש בידי המחקר ביחס לחיבוריו של רבי יהודה חסיד. בעבודתי תרתי אחר כל חיבור המיוחס לרבי יהודה חסיד, מרשימותיהם של קאמלר ופיינמן מסוף המאה ה-19 ועד הקטלוגים של הספרויות בימינו, עקבתי אחר המקורות לחוסם ואחר תולדות המחקר בהם, ומצאתי מעבר לכל ספק שאין בידינו אפילו לא חיבור אחד שאנו יודעים בוודאות שיצא כפי שהוא נמצא בידינו, תחת ידו של רבי יהודה חסיד. אפילו ספר חסידי נמצא בידינו בנוסחים שונים והוא מורכב טלאים טלאים, שאיננו יודעים את מקורה המדויק של כל פסקה או של כל סימן. כלומר, יש לנו בעיה יסודית, אין בידינו חיבור מקורי להשוות אליו, לא את ספר מלאכים באופן ספציפי, ולא כל חיבור אחר המועמד לייחוס לרבי יהודה חסיד. אפילו ייחוסה של צוואת רבי יהודה חסיד, שנתפסה בצויותה אין ספור פעמים בשמו של רבי יהודה, ייחוס זה נשלל ממנה כשנחקרו כתבי היד והדפוסים הקדומים שלה באופן מעמיק על ידי המשפט. שבת מצא שפרט לתשע אזהרות שנזכרו בספר הרוקח לרבי אליעזר מוורץ ויוחסו לרבי יהודה, איננו יכולים לעקוב אחר מקורן של יתר האזהרות שבנוסחים הנשונים של הצבא. ועוד שרק שבע מתוך התשע הנ"ל היו בוודאות חלק מהצבא. ונחזור לטענת הליקוטים של רבי אליעזר. בעניין זה אני רוצה להפנות את תשומת הלב למורכבות של ספר מלאכים, נוסח כתב יד וינה, וליחסים שבין כתבי היד המחזיקים בחיבורים. אז כך, כמו ספר מלאכים נמצא בידינו בשלושה נוסחים, כתב יד וינה 236, כתב יד אוקספורד העתקה א' ואוקספורד העתקה ב'. כאשר כתב יד ורשה ירושלים, שהתפצל, הוא עתק מכתב יד וינה 236, והוא שימש במחקרי לתיקון ולהשלמת קטעים שחסרים בצילום של כתב יד וינה, שנמצא בספרי הלאומית. בתרשים שלפנינו אנו רואים שעשיתי כאן תרשים שבעצם מראה שהקטעים המקבילים, שלושת הקווים האלה, אוקיי? הם אוקספורד 2 מבינה זהים לחלוטין, אוקספורד 1 הוא דומה, לא זהה, יש שם קצת שינוי בנוסח, הוא רק דומה. עכשיו, מהמקום שאוקספורד 2 מפסיק, יש עוד קצת, כתב יד אוקספורד 1, הדקה אחת, הוא ממשיך לעסוק במלאכים ממונים, ואז הוא משתנה ויותר רק תיאורי מרכבה. בעוד שכתב יד וינה כולו, וגם כמוהו כתב יד אוקספורד בק, עוסקים אך ורק במלאכים ממונים. סליחה, אתה קורא לך לא ממתי כתב יד וינה? מהמאה ה-16. תודה. אוקיי. אז ככה. לעומת זאת, טוב, את זה כבר אמרנו. אוקיי. הדבר המעניין הוא שמאותה נקודה בה מפסיק אוקספורד העתקה ב', גם נוסח העתקה ב', מפסיק להיות אפילו דומה לכתב יד וינה. זה דבר גם כן מעניין. גם כשעד אוקספורד ב', עוד הניסוחים דומים, ומרגע שאוקספורד העתקה ב' מפסיק, גם כשאוקספורד העתקה א' ממשיך לעסוק במלאכים ממונים, הוא לא דומה בכלל לכתב יד וינה, בכלל, זה ממש שונה ממנו, אוקיי? דבר שני, שזאת נקודה מעניינת,
במקום שבו כתב יד אוקספורד, העתקה א', מתחיל לעסוק במהלכים בתיאורי מרכבה, בדף 35ב, מופיע סימן קטן ואולי שולי, שבאמת אני לא יודעת מה העניין איתו, אבל באותה נקודה בדיוק, באותה נקודה פתאום כתב יד אוקספורד מפסיק לעסוק במהלכים אמונים, הוא מתחיל לדבר על תיאורי מרכבה. זה, את הסימן הזה ראיתי ממש כשעשיתי הגעה לדוקטורט שלי, זה היה, פתאום שמתי על זה, זה ממש, יש איזשהו ציטוט של פסוק עד אותה נקודה, ואז שיח אחר לחלוטין. דבר מעניין נוסף, שכמעט מחציתו מספר מלאכים לא שחקתה בדווינה, מדף 95א, מלוקט מתוך יחידה מובחנת, שהיא לכאורה חלק מספר רכבות שבכתב יד אוקספורד. יחידה זו מתחילה במילה גדולה ומודגשת בראש דף 132ב, שאנחנו רואים פה לפנינו, במילה שאנחנו רואים שמה, אוקיי? והיא נמשכת עד סוף החיבור בעצם, שהוא נקרא חלק מספר הכבוד. והיחידה הזאת עוסקת רובה, ברובה מכריע בעניינים שבין שמיים וארץ, וכמעט שאין בתיאורים של עולם המרכבה והכבוד. אין ספק שיחידה זו הוכנסה לכתב יד אוקספורד על ידי המעתיק או העורך של כתב יד זה, כיחידה עצמאית, ואינה קשורה בספר שכותרתו ספר הכבוד. וממנה ליקט העורך, רק ממנה, זאת אומרת, אבל מנוסח קדום שלה יותר, העורך של כתב יד וינה, את הקטעים שמתאימים לו לספר מלאכים. כשהוא משמיט קטעים שאינם רלוונטיים עבורו. משמע שיש כאן עריכה של ספר מלאכים נוסח כתב יד וינה 236. ואלה הן המסקנות לגבי הגניאולוגיה של הנוסחים של ספר מלאכים. אז אנחנו רואים שהיה איזשהו נוסח קדום קצר שממנו העתיקו לאוקספורד ב' וההתחלה של כתב יד וינה. עד כתב יד וינה המעתיק, העורך, הכותב, מישהו המשיך, וכשרוב היחידה מלוקטת מתוך היחידה הזאת שמופיעה גם בספר הכבוד של כתב יד אוקספורד, וככה נוצר כתב יד וינה, ובתוך כתב יד וינה העתיקו את כתב יד ורשה וכתב יד ירושלים. ואנחנו רואים שנוסח ב', מה ששונה בו שחלקו עוסק בהנהגה ארצית, המלכים אמונים, וחלקו עוסק בעולם המרכבה. החלק הראשון של המלכים אמונים רובו דומה מאוד בנוסח שלו להתחלה של כתב יד וינה, ואחר כך הוא פשוט משנה כיוון לחלוטין. ראיה נוספת שהצביע עליה דן, היא שרבי אלעזר הקפיד לציין את שמו בראש החיבורים, רוב של חיבוריו, אם בגימטריה, בספר הרוקח, בסדר עזריה או בנוטריקון, או לפעמים בתוך הספר עצמו, כמו בסדר עזריה. בעניין זה אני רוצה להצביע על ציטוט שמובא בספר ערוגת הבושם, מהדורת אורבך, בשם רבי אלעזר, בתוך דיון העוסק בסוד המרכבה. ואותו ציטוט מופיע כלשונו עם שינויים קלים בספר מלאכים נוסח כתב יד אוקספורד, העתקה א'. כמו כן חשוב לציין כי נמצא קטע דומה בספר חוכמת הנפש לרבי אלעזר מוורס, אולם שם אין הדברים מובאים מילה במילה אלא מפרפרזה. בהשוואה בין הקטעים, זה שבכתב יד אוקספורד וזה שבערוגת הבושם, ניתן ללמוד על מקורם הזה של הקטעים וכן על הטעויות שהשתרבבו לכל אחד מהם. כלומר, לפנינו ציטוט המובא בשם רבי אלעזר, מובא בתוך חיבור אנתולוגיה ניחן בדייקנות רבה ביחס למקורות המובאים בו, בין אם כתב אותו רבי אברהם בר עזריאל ובין אם לא, כפי שמענו אתמול בהרצאה של אליזה גטולנדר. ועוד שציטוט זה מופיע כלשונו בספר מלאכים בכתב יד אוקספורד ובפרפרזה בספר חוכמת הנפש. מכאן מסתמן כי כנראה שלרבי אלעזר היו גם כתבים שלא הגיעו לידינו, אך רשמיהם עברו בצינורות שונים. ובהקשר לכך, אני מבקשת להסב את תשומת הלב לזכור אחד מעניין בספר השם ברבי אלעזר, ושם כתוב, ולפי שאין הגורם נראה ואין יודע ממנו אלא על ידי חוכמת הנפש ולא ידיעת אדם, וכך א', בסוף אין נקרא כאן שלוש נקודות, עוד יש לכתוב בספר הכבוד בעניין זה. ואז ספר הכבוד לרבי אלעזר. אז עכשיו יש לנו שני ספרי כבוד, אחד לרבי יהודה ואחד לרבי אלעזר, אולי ואולי לא. מה שנראה לי כי משפט זה מעמיד את הדברים בפרספקטיבה שמערערת שוב את ההשלכה האנכרוניסטית, המבקשת לקבוע ייחוס לחיבור שאין לנו ודאות לגביהם. הקורא בכתבי היד ובחיבורים השונים המיוחסים לרבי יהודה חסיד
וגם לרבי אלעזר מוצא כי ניתן מנקל להשמיט פסקה או להוסיף במקור אחר, והחיבור אינו משתנה באופן מהותי. וכאן אני קושר את הדברים למה שאמר פרופסור מרקוס בהרצאה הראשונה בכנס על אותם אופן בוקס שהוא דיבר עליהם, שהמשיכו להיכתב ולהיערך אם על ידי רבי יהודה או על ידי רבי אלעזר בעצמם ואם על ידי תלמידיהם. ובחזרה לספר מלאכים. אני מקבל את ציוויו של יוסף דן כי ללא ספק מקורם העיקרי של הדברים המובאים בנוסחיו השונים של החיבור הוא ברבי יהודה חסיד. יחד עם זאת, מסקנת המחקר היא כי ספר מלאכים הוא תוצאה של מורכבות לפחות דודורית בין כתביו של רבי יהודה חסיד ושל תלמידו רבי אלעזר. ידוע לנו כי כתביו של רבי יהודה הגיעו לידיו של רבי אלעזר כאשר חלקם כנראה כבר היו בידו עוד בחייו של הרב ובוודאי שלאחר מותו. רבי אלעזר שקל על כתבי רבו וכנראה שהעתיק וערך אותם בכמה שלבים ושכבות במשך השנים. ועל כן העדיף לכנותו ספר מלאכים לחוג רבי יהודה חסיד ולתלמידיו. מסקנה חשובה מהמחקר שערכתי בכתבים המיוחסים לרבי יהודה וכן אלו של תלמידו רבי אלעזר הביא אותי למסקנה חשובה הרבה יותר מזו של ייחוס ספר מלאכים בנוגע לאחריותנו החוקרים למחקר העתידי. על מנת שלא נשגה בחלומות רומנטיים לפעמים, של סדר והרמונים הטקסטואליים, עלינו להכיר, ועדיף גם שיחבב, את המורכבות של הטקסטים בכתבי היד. אם השאיפה שלנו לייחס בוודאות חיבור שלם גם שאינו ונמצא למחבר מסוים, שגם הוא אינו ונמצא, אנו שוללים את הכרת המציאות כפי שהיא, ואף עלולים להניח מכשול בפני החוקרים בעתיד. ראו למשל את האנקדוטה המחויכת משהו של אותו מקרה של המהדורה המצונזרת בפירוש התורה לרבי יהודה החסיד שהוציא הרב החוקר שמשון לנגה בשנת 1975. אני מאוד אשמח אם מישהו יודע להשיג את אותה מהדורה לא מצונזרת. וכמו כן ראו למשל גלגולי היחוס שעבר ספר החוכמה לרבי אלעזר מבורס, את ייחוס עוד התפילה וגם את מה שקרה לצבת רבי יהודה החסיד. לאור כל זאת אני מציעה ואני מצטרפת כאן לשורת חוקרים ותיקים ונושאים אני כמו אליוט וולסון, משה אידל ודניאל אברהמס להוציא לאור מהדורות חיבורים על פי כתבי היד שלהם ולמקמם עד כמה שניתן בתוך קונטקסט רחב של נוסחים שונים לאותו חיבור שהתגלגל, התפתח והשתנה במרוצת השנים ובחלוף הידיים שנגעו בו. וכך נזכה כולנו למהדורות של חיבורים במקומות בהם היו. בזמן, מותר לי נשאר לי איזה כמה דקות, כמה רגעים? דקה. דקה? אז רק דקה אחת, אני רק אראה, אני לא אדבר על זה. אני רק אראה שמה שעשיתי גם בעבודה, זה ניסיתי לעקוב אחרי מסורות. שיש בספר מלאכים, ואותן מסורות אצל חיבורים שמיוחסים לרבי יהודה חסיד, וגם קשר רבי אלעזר. ובעצם העמדתי את כל מצאתי הרבה מאוד מקורות כאלה. אני רק אומר גם שכמעט כל מה שכתוב בספר מלאכים נמצא באיזשהו אופן אצל רבי אלעזר בכתבים שלו. עם בדיוק מילה במילה ועם פרפרזה. ומה שעשיתי, שהצגנו אותם בטבלאות, ואז אפשר היה לראות את ההתפתחות. כי לדוגמה, אם בספר מלאכים אנחנו רואים איזשהו דיון תיאולוגי על דברים שהם יוצאים מן הכלל, אז פתאום אותם משפטים בדיוק נמצאים בצוואת הריב בקונטקסט אחר. כאילו, רק פשוט לקחו והציבו את זה. ובמקום אחר רואים ההתפתחות בגלגלות של רעיונות. שאם מה שנמצא בספר מלאכים, נמצא בספר מלאכים וגם בספר סודי רזיה, אותו דיון עם פתאום תפיסה אחרת נמצא אצל רבי אלעזר בחוכמת הנפש, ואפשר לראות את גלגלות של רעיונות. כי אם כאן אם יש תפיסה שאדם נענש על המחשבות שלו ולא משנה אם זה היה מסיתים או לא, אצל בחוכמת הנפש כבר אנחנו מוצאים שיש כאן, זה לא איזשהו רצון לתת בחירה להצדיק את חופש הבחירה של האדם. ואסכם בסוף את הסיכום שלי ולסיכום. העיסוק בכתבי יד בנוסחים השונים ובעריכות מתוך עמידה להתפתחותם והתגלגלותם של רעיונות במעבר בין הדורות ובהתקבלותם בקהילות השונות חושף בפנינו את התמונה השלמה יותר של ההיסטוריה של הרעיונות, של התרבות ושל הלכי הרוח. מסקנותיי למחקר זה בגדר קצה לעבודה עם כתבי היד בהם עסקתי. בהמשך אני מציעה להקליד את שני הקבצים שבכתבי היד אוקספורד ווינה במלואם, כלומר את כל החיבורים בהם, וזאת על מנת שנוכל להשוות את נוסחיהם ולעמוד על העריכות ועל משמעות טקסטואלית רחבה יותר. העבודה עם כתבי היד מרתקת ותרומתה להמשך המחקר היא עצומה הן מבחינה היסטורית ותרבותית והן מבחינה ערכית, מוסרית ודתית. ואסיים בפסוק הפותח את ספר מלאכים. ואברך, כן, את דרכנו במחקר ובכלל בגבוי הדת והחוכמה בעולם, כי מלאכה יצווה לך או לך, ושלוחה בכל דרכך.
Sleeper goes to Ivan.